Sag hin. Komm her. Warten. Fenster. Any Schumbaya, Vella Schumbaya, so come to me. Shalom, shalom, standard, nothing special. Shalom. Das ist doch was? Das ist das Schumbaya, ne? Schumbaya. היא מאבחנת את הסיטואציה ותוקפת רק כשיש כיפה. פלאץ! תודה, תודה, חשוב. סימולציה של ערבי, מחבל, תוקף. קלאסי להיום. אני אתן לה פקודה לשמור על הפרמטר שלי והיא תצמד לתוך הגוף שלי. אני כרגע הולך... Victor, I'm going back and forward, back and forward. And third time, you come closer to me, you don't do nothing, and the third time, you touch. Come. Samudaba. Okay, I'm your killer. We will come from this side. Samudaba. כל מקום שאני זז, תמיד הפנים שלה למטרה. לא משנה מה אני אזוז, הפנים שלה יאבטחו את המטרה. תמיד. היא שומרת ראש. שלום, שלום. היא מזהה שאין, שהכל בסדר, אין שום בעיה. שומר ראש אמיתי. היה ניסיון תקיפה. קאם! כמובן, נגמר. פוזיציה א', חוזרים לאותה נקודה.